חזק וברוך חזן, הרבי כותב היום ביום יום שמההוראות של אדמו"ר הרש"ב, כשיש במצב שבן אדם נמצא בו, הוא רואה דברים לא נכונים שנעשים, כמו חילול שבת, המצב הלא טוב שיש בעולם. אז אומר הרבי, שמקובל מהאדמו"ר הרש"ב להינזר ממלחמה תנופה עד הקצה האחרון, שזה לא התפקיד שלנו, ללכת להילחם נגד מחללי שבת למיניהם, או שכל אותם דברים שהם לא במצב הטוב, אלה שאוכלים לא כשר. התפקיד שלנו הוא הפוך מזה, לא בגלל שאין לנו את היכולת להילחם בזה, לא זאת אומרת שאין לנו אמצעים להילחם בזה, לא מפני שאין לנו במה לנצח, או מפני שאנחנו מפחדים, לא רוצים להרגיז אותם, מה שנקרא, או ממורת לב, אלא מפני שאת כל הכוחות שלנו להקדיש אך ורק לחיזוק בניין התורה והמצוות. אתה תעשה טוב בקדושה ובטהרה, ועל זה עלינו למסור את נפשנו במסירות נפש בכל ממש. מה שאנחנו צריכים לעשות, עשה טוב, ובמילא הרע יתבטא לבד. זה מה שהרבי כותב ביום יום. בספר המצוות לומדים היום את המצווה של מעשר. למדנו עד עכשיו על תרומה, שזה אחוז אחד מי מותר לו לאכול וכו', בכל הפרטים שלמדנו עד עכשיו. עכשיו המצווה שלומדים היום זה הקוף חף זין, וזה הציווי שציוונו להפריש מעשר מצומח מעד ארץ. זה מה שכתוב בתורה, כל מעשר על ארץ, כל מעשר בני ישראל אשר ירימו להשם תרומה. וכבר באר הכתוב שמעשר הארץ, המעשר הזה יש לו, ה-10% הזה יש לו מטרות שונות. א', יש מעשר שזה הולך ללוויים, וכמו שהדבר המצווה הזו במסכת מעשרות, וזה נקרא המעשר הראשון, והמצווה הזו חובתה היא רק בארץ ישראל. ויש אחרי זה עוד מעשר של מעשר שני, מעשר עני, כמו שאנחנו נלמד עם ירצלם בהמשך. בתפילה אנחנו עדיין בעקידת יצחק, ואתמול דיברנו על וישכם אברהם בבוקר ויחבוש את חמורו, דיברנו את החמורו. אבל יש, עכשיו אפילו רש"י אומר את זה, מה זה חמורו? לאברהם היה חמור מיוחד. שמה? זה אותו חמור, היה לשלושה אנשים אותו דור חמור. אברהם, משה ומשיח. אותו חמור היה להם. משיח יש לו חמור לבן. אז עכשיו השאלה, אם זה אותו חמור, זאת אומרת שהחמור הזה צריך להיות בין קרוב ל-4,000 שנה. חס ושלום לחשוב ככה אפילו. מה הנקודה של העניין? אז החסידות אומרת שחמורו זה מלשון החומר שהוא הצליח לברר. החומריות, כדי שיהיה הגאולה, צריך לקחת את החומר שקיים בעולם, את הגשמי, ולהפוך אותו לרוחני. ומי שהתחיל לעשות את זה, זה אברהם אבינו. לכן אומר, אברהם לקח את חמורו, את החומר שהוא הצליח לברר בעולם, ואיתו הוא השתמש כדי להקריב, לעשות את המצווה שהקדוש ברוך הוא מבקש ממנו. מה שאתה הצלחת לעשות, תיקח את זה ותשתמש בו בשביל לברר את מה שהקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו. ולכן אצל אברהם אבינו יש הבדל, רואים שההבדל בין אותו חמור, אצל אברהם אבינו מה שהוא עשה, הוא לקח את החמור ושם עליו רק את העצים, את המאכלת, את האש. אבל הוא עצמו לא יש שם על החמור הזה.
יצחק לא יש, לא נוסע עם החמור הזה. הם או הלכו ברגל או שהולכים חמור אחר. החמור הזה זה חמור מיוחד, החומר הזה, מה שמבורר, אתה חייב להשתמש בו לקדושה. לעומת זה, אצל משה כבר רואים שמשה, כשהוא לקח עם על החמור, הוא שם שם את אשתו והילדים. וכן, הוא לא השתמש, הוא הלך ברגל, אבל אשתו והילדים כן שם על החמור. למה? כבר הבירור היה יותר, כבר עוד כמעט 400 שנה, ואז יש את הבירור של של העולם, שמה שעשה אברהם, יצחק, יעקב, ובני יוסף, את כל ה... ואז העולם יותר מבורר, לכן הוא כבר לקח את האישה והילדים. אצל משיח, הוא עצמו ירכב על החמור. העולם יהיה כבר מבורר ומוכן לגאולה, אז החומר יהיה, לכן זה חומר לבן, לא שזה חמור לבן, אלא חומר, העולם הזה יהיה מלובן. וזה הנקודה של העניין. וככה, אברהם ביחרוש את חמורו, הכוונה היא את החומר הגשמי, או מה שהוא הצליח לעשות הרוחנית, זה הוא לקח איתו לעקידה. אחר נמשיך, שיהיה יום טוב, בוד. כבוד הרב, אתה יודע שהדרך שאתה אומר, אני לא אומר שזה לא נכון, זה גשמי, נתנו לך, אבל הדרך...